ליבו ופיו שווים תמיד. ראית, זה מדבר שחקן עם ניסיון, מדבר לעניין, כל מילה שלו בול, נכון. ככה צריך לדבר. הנה תקציר המשחק הזה, ניסיונות של מכבי חיפה, כאן הגול שנופל בדקה 31, כשקולמן נפגש עם אלברז ופנטני נותן פצצה של נגיחה להקשתה מצוינת של גפני. כן, מה אפשר עוד לומר על שער כזה? שער, כמו שכתוב בספר, הרמה של גפני הייתה מצוינת, חדה, מהירה, הטיימינג, הנגיחה במקום, שער יפה, ופה אותו רואים החמצה של טוטו, בועט נכון מאוד מפינה לפינה, לרוע מוזלו זה לא נכנס פנים. פה ביתה יוצאת מבט של רפאלוב. מילה טובה לאריאל ארוש השוער. הצירות היפות של אריאל ארוש במחצית. ופה השאר יפה יפה של ברוכיאן, הוא בא מצד שני, אבל פה איפה היה גפני, זה הצד שלו. לא גדיר צריך לרוץ איתו, איפה היה פה גפני לעצור את הביתה הזאת. אלישע, אמרת שזה המבחן הראשון של חיפה.